תישאר ככה. תסגור את הבריח, הבריח עם היד, עם היד. קח לו את היד. אביב, הבריח עם היד. דחוף לו את היד הזאת עם הרגל. לא, דחוף לו את היד. תפוס לו את היד. את היד. תיזהר, תיזהר, אתה יהפוך אותך. כן. תישאר, תישאר. שבור, כן, כן. שבור, תוציא את הרגל, תוציא את הרגל, כן, כן, אחד, שתיים, אתה מוביל, אתה מוביל, אתה מוביל, כן, כן, צא, צא, יפה, תשאר ככה, תשאר, תחנוק, תחנוק, תיזהר עם הגוף, תיזהר, תיזהר שלא יעבור אותך, לא, תיזהר. עוד פעם תעלה עליו, עוד פעם תעלה. תעלה, תוציא רגל, תוציא רגל. תוציא רגל, תעלה עליו. תעלה עליו, עזוב את החניקה, אל תתאמץ עליה. תעלה עליו. כן, תעלה. תעלה, אחד, שתיים. לא, לא! אביב, הוא לא יודע כלום. חניקה. עכשיו, אותו דבר, אותו מצב. תעבוד ישר על הטריינגל. חניקה. כן! כן! תמשוך לו את הראש אליך. תמשוך לו את הראש. תמשוך לו את הראש. כן, הוא דופק! יס! מלך. מלך. לכי תביא לו מים דחוף, לכי תביא לו מים.